מיכל, לומדת עיצוב פנים, מתמחה אצל פיצה קדם אדריכלים. היי! במשרד למדתי איך לתת חיים לרעיון, לפתח אותו, לקדם אותו, להעניק שפה צורנית ועיצובית לרעיון שלי, עד למצב שאני מוציאה אותו מהמחשב, ובסופו של דבר הוא אולי יגיע ויהפוך להיות בית של מישהו מסוים. יצירתיות זה שם המשחק כאן, וכל מי שנמצא כאן משחק בשביל לנצח, וגם אני. יש קשר ישיר בין מה שאני לומדת והכלים שאני מקבלת כאן לבין מה שרכשתי בלימודים. יצא לי לעבוד על פרויקט עם אחת האדריכליות של המשרד, הילה. הראתה לי איזשהו פרט של ארון שהיא יצרה וידעה עליו, ויום למחרת כבר ביקרנו בדירה והארון מוצג שם ועמד, וזה מדהים לראות איך בלימודים אני יושבת ומתכננת ומפתחת רעיון, וכאן הוא יכול לצאת לפועל וקם לחיים. אני הולכת לקבל ביקורת מפיצו על עבודה שעשיתי השבוע. היי פיצו! החוויה שאני עוברת כאן בדלידר ענקית מבחינתי. להבין איך עובד משרד, לשבת לצד אדריכלים כאלה גדולים ומוכשרים ולעבוד לאדם, זה משהו שלא דמיינתי בחיים שאני אעשה. גם לקבל ביקורת מאדריכל בסדר גודל כזה של פיצו קדם, שהוא שם דבר בתחום, מבחינתי זה חלום שיתגשם.